וידאו של מנצחים. איך מסתדרים בעולם חסר שליטה? תחשבו על זה. מי שמתבונן בזה, מי ששם לב לדברים האלה, באיזשהו מקום כולנו חיים באיזושהי, אני קורא לזה חרדה פנימית, חרדה תמידית, מרגישים שכל העולם הוא נפיץ, כל העולם הוא לא יציב, כל העולם הוא כאילו דברים, לא יודע, דברים לא הגיוניים, כאילו, כן הגיוניים, אבל תהפוכות, כאילו העולם מרגיש שהוא לא יציב כזה, פתאום יכול להיות פיגוע, פתאום יכול לפרוץ מלחמה, פתאום יכול לפרוץ מלחמה את העולם שלישי, פתאום. לא יודע, הכלכלה לא יציבה, מי ש... לא יודע, הבורסה עולה, יורדת, והבורסה משפיעה על כולנו, מה זה בורסה? בורסה זה חברות, חברות זה עסקים, מה זה עסקים? זה הכלכלה שלנו. הכל הוא כאילו לא יציב. ואז כל מיני סוגי אנשים, כל אחד מנסה ליצור לעצמו סוג של תחושה של שליטה, בכל מיני צורות. יש אנשים שקופים על השמרים, יש אנשים שהם עובדים באטרף, יש אנשים שהם... כל אחד עם הצורה שלו. עכשיו, הקטע הוא שזה מחלחל לכל פינות החיים. ההרגשה הזאת היא מחלחלת לכל המקומות בחיים, היא מחלחלת לזוגיות, היא מחלחלת לחינוך ילדים. המקום הזה, הלא רגוע הזה, שכאילו, מה יהיה? מה יהיה? שאלו יציב, הפרנסה לא יציבה. ואם הפרנסה יציבה, אז החינוך הילדים לא יציב, אז הזוגיות לא יציבה, אז... ואם הפרנסה יציבה, אז מרגישים שזה עניין של זמן שזה יתמוטט. התחושה הזאת, יש בה כמה רבדים. קודם כל, למה השם יצר עולם כזה? כאילו, למה השם יצר עולם כזה שהוא לא יציב? תכלס במציאות, ההרגשה היא שהוא לא יציב, וגם יש הרבה פרמטרים שתומכים בזה, העולם הוא לא יציב, כאילו. אני עושה קצת בהשקעות וזה, אני לומד מדי פעם על חברות, על מניות, על עליות וירידות של כל מיני חברות, על החיים שלהם. אם יש משהו שהוא בטוח זה, שזה לא יציב. תמיד יש איזה בלגן ותמיד יש איזה שינוי. למה שברא ככה את העולם? זה משהו פה לא מסתדר. מה, הוא רוצה שאנחנו נהנים בלחץ? אז יש פה קודם כל נקודה מאוד יסודית, מאוד מאוד חשובה. אנשים חושבים שאומרים להם כאילו, תשחררו שליטה. כאילו, אין שליטה בעולם הזה. זה לא רק טעות, זה סוג של כפירה שהיא תמונה, זאת אומרת, אנחנו לא מזהים את זה. כי אין מציאות כזאת בעולם של חוסר שליטה. אין מציאות בעולם של חוסר שליטה. השם שולט בהכל, השם מנהל את הכל, השם מגלגל ומסובב את הכל, והשם יוצר סדר מופתי בתוך האי סדר הזה. בתוך האי סדר הזה השם יוצר סדר מופתי. ולכל אחד ואחד מאיתנו יש עולם פנימי מושלם, שהשם בורא בשבילו כל רגע ורגע, וגם הוא בורא לעצמו כל רגע ורגע. ובתוך העולם הזה, אפילו אם יש בו כאוס, יש בו סדר מופתי, ויש בו שליטה מושלמת של השם. כשמישהו בא ואומר לך, אחי, יאללה, תשחרר שליטה. אחותי, יאללה, תשחררי שליטה. מה זה תשחררי? לאיפה אני אשחרר? לאיפה? לכאוס? לחוסר אונים? לא. קודם כל, יישוב דעת, כאילו, להביא על מה אנחנו מדברים, אנחנו לא משחררים שליטה על כאוס. אנחנו משחררים את התפיסה, האשליה של השליטה, להשם בשליטה אמיתית. בווידאו הבא אני רוצה לדבר על איך מתנהלים בעולם של כאוס. איך מתנהלים, איך השם בעצם ברא את העולם הזה בצורה כזאת ששום דבר לא ודאי, כלום לא ודאי. אז מה, איך הוא רוצה שנתנהל? גם במציאות עצמה זה לא ודאי. כאילו, אוקיי, אז אני משחרר להשם, אבל מה לעשות? כאילו, מה לעשות בפועל? על מה לסמוך? אז קודם כל, השלב הראשון זה קודם כל להבין, אין דבר כזה שאין שליטה. אין דבר כזה שאין לנו שליטה, יש שליטה מלאה. ומלאה היא שליטה של השם הטוב שאוהב אותנו. בוא נגיד ככה,
אנשים הולכים לסדנאות, הולכים לטיפולים, הולכים לעזרה, עושים לזה, יוצרים שינויים בחיים שלהם וזה, הם רק לא שמים לב שהם נמצאים כל הזמן בתוך סדנה. זה הסדנה של הקדוש ברוך הוא. הסדנה הזאת, הקדוש ברוך הוא כל הזמן שולח לנו מסרים, וכל הזמן מגדל אותנו, וכל הזמן מלמד אותנו כל מיני דברים, וכל מיני נקודות, וכל מיני דברים, כל מיני מסרים, אנחנו לומדים ומתפתחים, כמובן מי שמקשיב, כן? והולך ראש בקיר. אז קודם כל אנחנו בסדנה של החיים. אם אתה בסדנה, הסדנה היא אין פה, זו מערכת מאוד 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 נשלטת. אם קוראים לכם דברים, תנסו לנסות לפענח את הלוגיקה, מה השם רוצה, מה הולך פה. זה דבר ראשון. אין דבר כזה שחרור שליטה, יש מסירת השליטה לשולט. זה הדבר הראשון. הווידאו הבא בעזרת השם לדבר על איך בעולם הזה של הכאוס, השם רוצה שנתנהל.